מרגישה שנפתח לה מזל, פגשה אחד גבר גבר ורז'ל, והיא תלחש לו, מה היא תלחש לו? Happy birthday, Maxie! I'm your beauty! Happy birthday, Maxie! Happy birthday, Maxie, our little sweetheart. Love you forever. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדי מסביב, עושים לי היי היי בלילה וואי וואי, וסחתן על תל אביב. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדי מסביב, עושים לי היי היי בלילה וואי וואי, וסחתן על תל אביב. ונועצים בו מבט מכל פינה, והיא יודעת, מה היא יודעת, הוא יברח לה עוד שנייה. I'm your beauty, you're my beast. Oh, everybody, this is funny. Everyone say hi, bunny. Tel Aviv, ya habibi, Tel Aviv, תסתכל כמה לירדי מסביב, עושים לי